שלום, היי, נעים מאוד, אני עידית שכטמן, ואני נמצאת עכשיו בעיצומן של חזרות למופע מדהים עם התזמורת הסימפונית חיפה. הנה, אתם רואים? מסתובבים, אנחנו בהפסקה. אני אהיה המנצחת, ואנחנו מארחים ליצן מצחיק ומוכשר שקוראים לו פיודור מקרוב. והאמת היא שרציתי להכיר לכם אותו, אבל אני לא מוצאת את פיודור עכשיו, אז לא נורא, next time. במופע, כשאתם תבואו למופע, נכון? טוב, אז לא חשוב, אני צריכה להתחמם עכשיו? אז ככה, אני צריכה דור. מישהו פה יכול לתת לי דור? שלום. מה זה היה? דור. דו אבק. בהחלט אבק, יותר מדו. בוקר טוב, אני אסתדר בלעדיך, תודה. מי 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 מה מי מו יא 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 שובה פיודור מקרוב, נכון? שמיני לפברואר ברעננה בשעה... ביד לבנים רעננה, ב5:30. חמש וחצי. אתם מוזמנים? אני רואה אתכם שם. ביי!